אתמול היה יום גדול למדינת ישראל. הממשלה בראשותי הביאה בשורה גדולה לאזרחי ישראל. העברנו תקציב דו-שנתי, מה שנותן יציבות ותנופה לכלכלה, וגם נותן 4 שנים יציבות בפוליטיקה שלנו, וזה דבר חשוב. עכשיו אנחנו יכולים להתפנות לכל המאמצים להוריד את יוקר המחיה, ואנחנו נעשה את זה בעוצמה ומכל הכיוונים האפשריים. הגברת תחרות, הורדת מכסים, הורדת בירוקרטיה, הכל למענכם אזרחי ישראל. ואנחנו גם כמובן נמשיך במאמצים שלנו להגיע להסכמה רחבה ככל האפשר בנושא הרפורמה המשפטית. אני מאמין שעם רצון טוב ורצון אמיתי אפשר להגיע לדברים מוסכמים שישרתו את כל אזרחי ישראל.